ערב טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים לחוק האחד, פרק 93, שמי ארז בטט, ולכל מי כן, יש הקלטה, שואלים אותי פה בזום, בוודאי, תודה. לכל מי אני לא מתחיל את הפתיח לפני שאני מתחיל את ההקלטה, אז הכל בסדר. לכל מי שנתקל בנו ביוטיוב, ולא יודע מה זה הוידאו שפתאום צץ לו באוטופליי, אנחנו נפגשים פה כל יום רביעי ומנגישים סדרת ספרי תקשור משנות ה-80, שנקראת The Raw Material, התקשור של רע, חוק האחד. וכמה הודעות לפני שנצלול ונמשיך את סשן 66, ששם הפסקנו בפעם שעברה. אז כך, קודם כל, קבוצת התרגום, יש קבוצת מתנדבים שמתרגמת את חוק האחד, והקבוצה מתקדמת יפה מאוד. ואנחנו מתקרבים לאיזשהו מקום שאוטוטו הכל יתורגם, אבל אז מתחיל שלב ההגהה. ואחד הדברים שאנחנו מחפשים, או מנהל הפרויקט יונתן מחפש, זה אנשים שרוצים לקרוא את זה בעברית, להיות הראשונים שיקראו את זה בעברית, ולתת כזה קצת פידבק. אז אם יש מישהו שמעוניין לעשות את זה, אנא, כתבו לי בפרטי, בוואטסאפ, ואני אתן לכם את האינפורמציה של יהונתן, ותוכלו לעשות את זה. שזה נחמד, זה מוזר, זה קצת mind bending לקרוא את הדבר הזה פתאום בעברית, אבל זה ממש ממש נחמד. מה עוד? מכללת אור האחד מתחילה אוטוטו בתחילת השנה. אמנם כל ינואר יהיה חודש התחלה כזה, אנשים יצטרפו, בגלל שבכל זאת זה תהליך כזה ארוך, אבל כדאי להצטרף כמה שיותר מוקדם. אז לכל מי שיש לו איזשהו רצון, שאיזשהו משהו, איזושהי שריטה תודעתית, איזשהו תבנית התנהגות כזו או אחרת, שמחרפנת אתכם ולא הצלחתם להסיר אותה, או איזשהו מה שאתם רוצים להשיג, איזושהי מטרה ומעוניינים בקפיצה תודעתית, קוונטית. אז זה הדבר לעשות. בניגוד לשנה שעברה, המכללה לא תהיה תיאורטית, היא תהיה מאוד מאוד מעשית. מאוד מעשית, זה ממש תהליך תודעתי. אז אני מאוד מאוד ממליץ. ומדי פעם יבואו פה כל מיני ציטוטים באופן אוטומטי, כל 4 דקות. בהנחה שאני אהיה על המסך הזה, רוב הזמן אני לא אהיה עליו, אבל יכול להיות שתהנו מכל מיני ציטוטים נחמדים כדי להזכיר לכם שהדבר הזה מתחיל. מה עוד רציתי לומר? מאחל לכולם יום היפוך שמח, מחר, היום הראשון של החורף, ואני חושב שזהו. אם אני אזכר במשהו אני אגיד, בואו נצלול פנימה. אז ככה. בשבוע שעבר דיברנו, אני אתן קצת רקע, בשבוע שעבר דיברנו על כל הנושא הזה של הילרים. ושההילר לא באמת מרפא. ההילר מעביר, הגוף שלו הוא איזשהו כלי שמאפשר לאור לעבור בצורה מסוימת, ואז הוא מעביר את היכולת של הריפוי, הוא מעביר את האור הזה לבן אדם שרוצה להירפא. נדמה לי שאני כזה צהוב, אני משום מה צהוב כזה, יש צבע כזה מוזר. טיפה יותר טוב, אני יודע, בסדר, שיהיה. לא, עדיין צהוב, לא יודע, לא חשוב, בסדר, אז אני צהוב טיפה, מה קרה? מציקים לי הדברים האלה. אולי זה אצלך, ערב, עכשיו אתה הפכת להיות סמוק במחשב שלי, אז אולי זה... כן, נכון, הפכתי באמת להיות סמוק. אני אהפוך את זה לדיפולטס, ונראה מה יהיה. בסדר, זה מפריע לי הדברים האלה, לפעמים ממש מחרפנים אותי. זה ממש, הנה, טיפה יותר טוב. טוב, הנה, זה יופי. לא יודע, בסדר, אז שאני אהיה טיפה צהוב. אז בקיצור, אז ההילר לא מרפא. ההילר רק מעביר אנרגיה. חשוב להבין את הדבר הזה. חשוב מאוד מאוד להבין את הדבר הזה. ודיברנו על זה שאם ההילר, אם מרכז הלב פתוח, אז ההילינג יכול להיות פרמננטי. ואם מרכז הלב לא פתוח, אז ההילינג יהיה זמני, ולמרות זה יכול להיות שיש
איזשהו יתרון לזה, כי זה יכול לעזור עם הסימפטומים, אבל בדרך כלל זה יהיה איזשהו משהו שיחזיק רק לטווח קצר. אז, וסביר להניח שנדירים הם ההילרים שבאמת הצליחו לפתוח ולאזן את כל מרכזי האנרגיה שלהם. אז זה פשוט המציאות שאנחנו חיים בה. לפחות כך ואנחנו ממשיכים. והשאלה האחרונה שדון שאל, הייתה בנוגע לאיך זה עובד כל הסיפור הזה. זה היה 66-14, ובואו נראה, רע הסביר ממש איך זה עובר ונכנס ועובר דרך מרכז האנרגיה של האינדיגו, ומה שקורה זה שהריפוי מתבצע למעשה בטיים ספייס, לא בספייס טיים. אוקיי? מה זאת אומרת מתבצע בטיים ספייס ולא בספייס טיים? אנחנו יודעים שספייס טיים זה המקום שבו אנחנו נמצאים כרגע. 3 ממדים של מרחב וממד זמן אחד. איזה ממד? ההווה. אבל ממד הטיים ספייס זה ממד רצף מקביל שקיים במקביל לרצף שלנו, ששם הזמן, יש 3 ממדי זמן, זאת אומרת שאפשר לנוע בזמן. ועל ידי התנועה הזאת בזמן ניתן לעשות כל מיני דברים, ציינו את זה גם בהקשר של ה-slingshot method, של איך אנחנו יכולים לנסוע בחלל, על ידי יציאה לטיים ספייס, תנועה מאוד מאוד מהירה, כי בטיים ספייס יש רק ממד מרחב אחד, אז אתה יכול לגמור מרחקים עצומים בכלום, בלי שהזמן יעבור בכלל. ובפעם שעברה דיברנו על העניין הזה שכאשר הבן אדם מרפא את עצמו בעזרת כוח הרצון, הוא עושה את זה בטיים ספייס, ואז זה גם משתקף בגוף, ולפעמים זה ממש משתקף בגוף בצורה פרמננטית, ולפעמים זה לא ישתקף בגוף בחומר עצמו, אבל הריפוי עצמו כן יקרה. והשאלה של דון, השאלה הבאה של דון, 66-15, היא כדלהלן. הוא שואל ככה. Is this desire and will that operates through the time-space section a function only of the entity who is healed, or is also the function of the healer, the crystallized healer? השאלה פה היא שאלה די פשוטה. הוא בעצם בא ואומר לו, האם, אתה רע אמרת שמה שמרפא את הבן אדם זה התשוקה והרצון, שהוא מפעיל בטיים ספייס. האם התשוקה והרצון שמרפאים בטיים ספייס, האם הם רק של זה שמרפא את עצמו, או גם של ההילר? במילים אחרות, האם ההילר, האם הכוח הרצון של ההילר, הרצון לרפא, התשוקה לרפא, האם היא משחקת פה תפקיד? שאלה יפה. אומר לו רע, I'm רע. May we take this opportunity to say that this is the activity of the creator. מתחיל ואני מתרגם ואז אני אמשיך. הוא אומר, אנחנו ננצל את ההזדמנות להזכיר שהפעילות הזאת של התשוקה ושל הרצון היא של היוצר, היא לא של ההילר ולא של זה שמתרפא. אבל זה ככה ברמה הפילוסופית. אז רע אומר, to specifically answer your query, the crystallized healer has no will. It offers an opportunity without attachment to outcome, for it is aware that all is one and that the creator is knowing itself. זאת אומרת, הוא בעצם בא ואומר לו, ההילר, הקטע של הרצון של ההילר לא משחק פה תפקיד. ההילר לא מפעיל פה שום רצון. גם אם כן, זה לא משנה. הוא לא אומר את זה, זה אני מוסיף, כן? הוא אומר, the crystallized healer has no will. מה הוא אומר פה בעצם? אם ההילר באמת עבר את הקריסטליזציה, דהיינו, כל מרכזי האנרגיה הפכו לקריסטלים, הם לא רק שהם נפתחו, הם גם מאוזנים, אז אין לו שום רצון בכל הסיפור הזה. הוא מציע את עצמו איזושהי הזדמנות בלי שום attachment, בלי שום attachment ל-outcome, לתוצאה של הדבר הזה. אנחנו מכירים הרבה הילרים, ואנחנו גם כמורים, גם כאנשים שמסייעים לאנשים אחרים בכל מיני תהליכים תודעתיים, יש לנו ממש ממש רצון שזה יעבוד עבור אנשים. כל פעם שאני במכללה, אני מלמד שיעור, אז אני מאוד מאוד מקווה שאהבו את השיעור. זאת אומרת, יש לי איזשהו attachment, איזשהו שזה היה טוב.
אבל רע בעצם בא ואומר לנו שההילר שעשה את העבודה, אין לו שום רצון פה. כי אין לו, זה לא משנה. הוא מציע. זה שצריך להירפא, ירפא או לא ירפא. למה? כי הוא מבין, ההילר הזה מבין שהכל אחד והיוצר יודע ומכיר את עצמו. אז אין פה עניין של רצון של ההילר, זה עניין של רצון אבל הוא לא באמת, לא באמת אמר לנו בתשובה הזאת, מה קורה אם להילר יש רצון, אם זה משפיע או לא משפיע. הוא רק אמר שלקריסטלייזד הילר, זה שעשה את העבודה, אין בכלל רצון. זה לא משנה. אז דון ממשיך ושואל, מתעקש. הוא אומר, then the desire must be strong within the mind, body, spirit complex who seeks healing to be healed in order for the healing to occur. Is this correct? אז בעצם אתה אומר לי שהתשוקה להירפא צריכה להיות חזקה במקבץ השכל גוף רוח של זה שרוצה להירפא, כדי שהריפוי באמת יקרה. האם זה נכון? ורע עונה, I'm right, this is correct on one level or another. An entity may not consciously seek healing and yet subconsciously be aware of the need to experience the new set of distortions which result from healing. Similarly, an entity may consciously desire healing, but greatly within the being at some level find some cause whereby certain configuration which seems quite distorted are in fact at that level considered appropriate. מה הוא אומר לו פה? הוא אומר לו, זה נכון ברמה כזו או אחרת. אוקיי? מה זאת אומרת? הוא אומר לו, ישות מסוימת יכולה לא לרצות להירפא בכלל, לא לחפש את הריפוי, אבל בתת מודע, להיות מודעת שהיא צריכה לחוות את הסט החדש הזה של החריגות, את הסט החדש הזה של הקונפיגורציה המנטלית, שיהיה לה אם היא באמת תרפא. ואז היא תרפא, למרות שהוא בכלל לא בא, זאת אומרת, הבן אדם בא, הוא אומר, בא להילר כי מישהו, אני יודע, קנה לו הילינג סשן עם איזה הילר. הוא בכלל בא כי כואב לו הגב, לא יודע. אבל יש איזה משהו בתת מודע שלו, שהוא יודע שהוא יהיה לו טוב אם הוא ירפא איזשהו משהו אחר לגמרי. התת מודע שלו כבר יכול לעשות את העבודה לבד. הוא לא צריך להיות בכלל מודע לזה. Okay? ואותה מידה אומר רע, similarly, אותה מידה, ישות יכולה ממש ממש לרצות בצורה מודעת את הריפוי, אבל באיזשהו מקום מאוד מאוד פנימי, תמצא איזושהי סיבה שהקונפיגורציה הזאת, הקונפיגורציה שנראית חריגה וגורמת לסבל, היא דווקא מתאימה, ולכן הריפוי לא יקרה. כי החריגה הזאת, לדוגמה, זה אני מוסיף עם דברים שכבר למדנו, החריגה הזאת לדוגמה התווספה לפני הגלגול, על מנת שנוכל, שהיא תהווה לנו איזשהו, מה שנקרא, ביטוח, שנעשה את הדברים כמו שצריך. או כדי שנלמד איזשהו משהו. ואז התת מודע ימנע מאיתנו להירפא, אפילו שבמודע אנחנו מאוד מאוד רוצים. Okay? אז זה מעניין. אומר לו דון, I assume that the reason for assuming the distortions appropriate would be that these distortions would aid the entity in its reaching its ultimate objective, which is a movement along the path of evolution in the desired polarity. Is this correct? ורע עונה, I'm right, this is correct. זה בעצם דון חוזר פה על מה שהסברתי עכשיו, שיש, האם הסיבה שבן אדם לא יצליח לרפא את עצמו, למרות שבמודע הוא רוצה לרפא את עצמו, זה בגלל שהחריגות האלה שגורמות לו לסבל, עוזרות לו למעשה להתקדם למטרה, למטרה האמיתית והאולטימטיבית בהתקדמות שלו בגלגולים, לכיוון הכיתוב הספציפי שהוא רוצה להתכתב בגלגול הזה, האם זה נכון? ורע אומר, זה נכון. ממשיך דון ואומר, then, in the case of an entity who becomes aware of its polarization with respect to service to others, it might find a paradoxical situation in the case where it was unable to fully serve because of distortions chosen to reach that understanding which it has reached.
At this point, it would seem that the entity who was aware of the mechanism might, through meditation, understand the necessary mental configuration for alleviating the physical distortion so that it could be greater service to others at that particular nexus. Am I correct in this thinking? פה דון מנסה ככה להיכנס בדלת האחורית. הוא בא ואומר דבר כזה, הוא אומר, רגע, ומה אם אני בן אדם שעשה את העבודה, ואני מודע לקוטביות שלי בכל מה שקשור לשירות לאחר. זאת אומרת, עשיתי כבר את הכיתוב הזה, עברתי כבר את התהליך. ואני מוצא פה איזשהו, והוא נתקל, הישות הזאת נתקלת באיזשהו מצב שהוא פרדוקס. בגלל המגבלה הזאת, המגבלה הרפואית או הבעייתית שיש לבן אדם הזה, היא מונעת ממני לשרת אחרים. זאת אומרת, אני באתי לפה לגלגול בשביל לשרת אחרים, והדבר הזה שגורם לי את הסבל מונע ממני לשרת. כמו לדוגמה, אני מניח שהוא שאל בגלל קרלה. קרלה הרבה פעמים לא יכולה לעשות את התקשור, בגלל שהיא לא מרגישה טוב. אז יש פה איזשהו פרדוקס. מצד אחד הדבר הזה נוצר על מנת שהיא תוכל לוודא שהיא תשרת, מצד שני הדבר הזה עוצר אותה מלשרת. אז הוא אומר, אז אם הבן אדם הזה באמת עשה את זאת אומרת, הוא דרך מדיטציה ודרך צורות כאלה ואחרות הגיע לתובנה שהסיבה שהיה לו את המגבלות האלה זה כדי לכתב את עצמו קוטביות חיובית או שלילית כזו או אחרת, האם באותו רגע שהוא מבין שהוא כבר לא זקוק לקונפיגורציה המנטלית הזאת של הסבל, האם הוא יכול להוריד אותה, האם הוא יכול להיפטר ממנה, כדי שהוא יוכל לשרת אחרים במידה גדולה יותר? נראה לי הגיוני, האם זה נכון? בוא נראה מה רע עונה. אומר לו רע, I'm רע, you are correct, although we might note that there are often complex reasons for programming of a distorted physical complex pattern. In any case, meditation is always an aid to knowing the self. אז רע אומר לו כן ולא. הוא אומר לו כן, ברמה התיאורטית, אבל אתה צריך להבין שהקטע הזה של הבנתי למה יש לי את המחלה הזאת, אז, וכבר הבנתי את השיעור, אז אני כבר לא זקוק למחלה הזאת. רע אומר לו, בדרך כלל, לעתים קרובות, יש סיבות מאוד מורכבות למה בן אדם בגלגול יהיה לו איזושהי קונפיגורציה של חריגות שישפיעו על הגוף שלו בצורה כזאת. ובכל מקרה, אומר לו רע, מדיטציה זה דבר טוב, זה תמיד משהו שיעזור לך להכיר את עצמך, אז לא רוצה כנראה להוריד לו את המוטיבציה למדיטציה. ממשיך דון ושואל, is a vertical position of the spine helpful or useful or helpful in meditative procedure? שאלה מעניינת. הוא אומר לו, האם בזמן מדיטציה, זה שהעמוד השדרה ישר, זקוף, האם זה שימושי או מסייע למדיטציה? ורע עונה, I'm רע, it is somewhat helpful. עכשיו, היה עוד מקום שרע דיבר על הדבר הזה, אני לא זוכר בדיוק איפה זה היה, אבל דון אמר משהו לגבי, אני חושב שכיבה במדיטציה, ורע אמר שעדיף לשבת, שישיבה היא עדיפה. זאת אומרת, רע כמעט אף פעם לא אומר לנו עדיף ככה או עדיף ככה במדיטציה. כל פעם שדון שאל אותו, אתה יכול להמליץ משהו על מדיטציה ככה או ככה, רע תמיד אמר לא. אבל אני כן זוכר מקום שבו הוא אמר שעדיף לשבת, זאת אומרת לשכב זה פחות טוב, ופה הוא גם אומר לנו ש-vertical positioning of the spine, זאת אומרת גם אם אתם עושים מדיטציה אני יודע ב-45 מעלות, כזה בשכיבה אחורה, אני אישית מרגיש את זה, לא יודע אם אתם, אבל יש איזשהו משהו, קודם כל נרדמים, כן? אתה נרדם יותר מדי מהר, יש משהו בשכיבה הזקופה שמשאיר אותך ערני, ומעבר לזה יכול להיות שיש פה גם איזושהי סיבה אלקטרומגנטית, כי הרי האנרגיה אמורה לעלות למעלה, וכאשר אתה אולי לא יושב ישר,
לא יודע, שאלה טובה. הייתי מאוד מאוד רוצה, אם דון היה שואל אותו פה, האם זה רק עניין של רדם, כאילו מה הקטע? למה זה עוזר? רע לא אומר זה ממש משהו, זה אומר it is somewhat helpful, זה עוזר במידה מסוימת. שואל דון, I have a written question, two of them actually. The first is, would you please list the polarities within the body which are related to the balancing of the energy centers of the various bodies of the unmanifested entity? הוא אומר לו, יש לי שתי שאלות שכתבתי. השאלה הראשונה, האם אתה בבקשה יכול לפרט את הקוטביות בתוך הגוף, שקשורה לאיזון מרכזי האנרגיה של הגופים השונים שיש לנו, בישות שלא הגשימה את עצמה עדיין, the unmanifested entity. קודם כל נבין, unmanifested entity זה הישות שעוד לא פתחה את כל מרכזי האנרגיה ואיזנה אותם, עוד לא קריסטלה את עצמה בצורה אופטימלית. וה-various bodies, הגופים השונים, זה, דיברנו על זה שלכל אדם יש כמה וכמה גופים. הגוף שאתם רואים פה כרגע זה גוף אשלייתי, שהוא בעצם השתקפות של ה-yellow ray body, של הגוף הצהוב, אבל יש גם גוף כתום, יש גם גוף אדום, יש גם גוף ירוק וכן הלאה וכן הלאה. אז מה שדון מבקש פה, אם אני מבין את מה שהוא מבקש, כי זו שאלה קצת כתובה בצורה קצת מוזרה, האם אתה יכול לפרט את הקוטביות, את הקוטביותים, מה הרבים של קוטביות? את הכתבים בתוך הגוף, שקשורים לאיזון של מרכזי האנרגיה בכל גוף וגוף, כנראה. זה משהו שאני לא חושב שהוא מתכוון בגוף הפיזי. רע אומר לו דבר כזה. תן לו מחמאה. אומר לו, I'm right. This question there lies a great deal of thought, which we appreciate. It is possible that the question itself may serve to aid meditations upon this particular subject. Each unmanifested self is unique. The basic polarities have to do with the balanced vibratory rates and relationships between the first three energy centers and, to a lesser extent, each of the other energy centers. May we answer more specifically? פה רע עונה ולא עונה. אז קודם כל הוא מחמיא. הוא מחמיא ואומר, בשאלה הזאת יש המון מחשבה, שאנחנו מעריכים את הדבר הזה, שכאילו, את הצורה של החשיבה שלך, זה אומר שאתה מבין שיש פה משהו מאוד מאוד עמוק. וזה אפשרי, אומר לו רע, שהשאלה עצמה יכולה לסייע לך במדיטציה על הנושא. זאת אומרת, בוא נחשוב על השאלה הזאת, יש פה איזשהו עניין של איזשהו איזון פנימי בכל גוף וגוף, ובין גופים. ורע אומר, תשמע, כל בן אדם שונה, כל ישות שעוד לא איזנה את מרכזי האנרגיה היא שונה. אז הכתבים גם שונים. אבל הכתבים הבסיסיים קשורים לאיזון של הרטטים, של רטט הוויברציה, והיחסים בין שלושת מרכזי האנרגיה הראשונים. ובצורה פחותה, ביחס למרכזי האנרגיה האחרים. זאת אומרת, הוא נותן פה משהו מאוד מאוד כללי, ואז הוא אומר, האם אנחנו יכולים לענות בצורה יותר ספציפית? כן? כי הוא רוצה שדון מה שנקרא, יצלול לתוך זה בצורה יותר מודעת. אז בעצם מה שהוא אומר פה, אם נסכם, הוא אומר, בצורה הבסיסית ביותר, העניין של הקוטביות קשור לאיזון הרטטים, והיחסים בין שלושת מרכזי האנרגיה. זאת אומרת, כל מרכז אנרגיה בפני עצמו צריך שהרטט שלו יהיה מאוזן, והיחסים בין שלושת מרכזי האנרגיה הראשונים. להזכירכם, מרכז האנרגיה הראשון הוא מרכז אוטומטי, הוא קשור להישרדות. מרכז האנרגיה השני, הכתום, הוא היחס שלנו לעצמנו ולסביבה הקרובה אלינו. יחס של שליטה, להישלט או לא להישלט, לשלוט וכן הלאה וכן הלאה. זה מאוד מאוד קשור לדומיננטיות או סבילות או פעילות, כן? ומרכז האנרגיה הצהוב הוא קשור ליחס שלנו לגבי הקולקטיב, לגבי ה-social collective, לגבי החברה
המעגל החברתי הגדול יותר. אז לדוגמה, אם בן אדם מסוים נולד כישראלי, אבל לא סובל את ישראל, רק תן לי ללכת מפה. אתה נולדת פה, יש פה איזשהו משהו במקום הזה, שאתה חלק ממנו, יש איזושהי קבלה עצמית שאתה צריך לעשות. לא לחינם נולדת פה, זה לא אקראי, אנחנו בוחרים את הגלגול שלנו. סביר להניח שהחוסר איזון יהיה במרכז האנרגיה הצהוב, כי זה קשור למעגל החברתי הגדול יותר. או לדוגמה, הקשר שלך עם האישה, או עם אמא שלך, או עם עצמך, חוסר אהבה עצמי, טוב, גם אם אתה לא אוהב שאתה ישראלי, זה חוסר אהבה עצמי, אבל היחסים שלך עם עצמך ועם המעגל המורחב יותר, הם בדרך כלל מרכז האנרגיה הכתום. אז לעשות את האיזון הזה במרכזי האנרגיה הנמוכים, והיחסים ביניהם, ורע אומר, ובמידה פחותה יותר, הקשר של אלה עם מרכזי האנרגיה הגבוהים יותר. או לא הקשר של אלה, הוא אומר, האיזון של כל אחד ואחד מרכזי האנרגיה הגבוהים יותר. אני חושב שהסיבה שהוא אמר במידה פחותה, מרכזי האנרגיה הגבוהים יותר, זה בגלל שדון שאל, the unmanifested self. The unmanifested self, הבן אדם הלא מוגשם, זה בן אדם שעדיין עובד על האיזון של מרכזי האנרגיה הנמוכים יותר. ברגע שכבר התחלת לפתוח את מרכזי האנרגיה הגבוהים יותר, אז אתה כבר במקום של הגשמה גבוהה יותר. אני חושב שאם דון היה שואל את השאלה אחרת, אז רע לא היה אומר to a lesser extent, במידה פחותה יותר. והוא זכרו שהוא שאל אותו, הוא אמר לו, may we answer more specifically, אם אתה רוצה שנענה בצורה מפורטת יותר, ודון עונה לו, possibly in the next session we'll expand on that. והוא אומר לו, אולי בסשן הבא אנחנו נפרט על העניין הזה, שזה כמובן קצת מציג, אז לא, היית צריך להגיד לו, כן, תפרט בבקשה. הוא ביקש רשות באיזשהו מקום. אבל יכול להיות שמה שדון הרגיש פה זה שבונה, אמרת לי לעשות על זה מדיטציה, אני אעשה על זה מדיטציה. אבל מה שהוא באמת רצה לעשות כאן זה לשאול את השאלה השנייה, I would like to ask the second question. כנראה שהוא לא רצה להגיע לסוף הסשן, לא יודע מתי תיגמר לקרלה האנרגיה. I would like to ask the second question. What are the structure and contents of the archetypal mind? And how does the archetypal mind function in informing the intuition and conscious mind of an individual mind-body-spirit complex? פה זו שאלה, דון מה שנקרא, קופץ קדימה. אנחנו יודעים שהשכל הארכטיפי, הנושא הזה של השכל הארכטיפי הוא נושא מתקדם, הוא נושא שאנחנו לומדים בספר הרביעי, או בחצי השני של הספר השני, אם יש לכם את הגרסה הזאת של הספרים, שמגיעה בשני ספרים ולא בארבע. ואנחנו גם יודעים שכל הדברים האלה, היה קשה להם לשאול את השאלות הנכונות, הם לא כל כך ידעו מה לשאול. וזה כנראה אחד המקומות הראשונים שדון שואל על הנושא של השכל הארכטיפי. אוקיי? אז מה שהוא שואל פה, הוא אומר, מה המבנה והתוכן של השכל הארכטיפי, ואיך השכל הארכטיפי מתפקד, מה התפקיד שלו בלידע את האינטואיציה ואת השכל המודע של ישות, של מקבץ שכל גוף רוח. עכשיו בואו נבין רגע מה זה השכל הארכטיפי, למי שלא יודע ולמי שלא... רגע, תנו לי לסדר איזשהו משהו. בסדר. אני מסתכל הצידה מדי, אז צריך לסדר פה משהו כדי שנסתכל לפה. לפעמים אני לא יכול להסתכל על המצלמה, אני צריך להסתכל על הדברים, אבל היה פה משהו שהיה בצד מדי. השכל הארכטיפי. השכל הארכטיפי זה איזשהו מבנה שהוא למעשה האימג', שהוא למעשה התבנית שכולנו בנויים לפיה. הרי התודעה היא קודם כל שכלית. מה קורה שאתם מתעלפים? כל העולם כולו נעלם. אוקיי? זאת אומרת, התודעה היא קודם כל שכלית. כאשר אנחנו בניתוח מנתקים לנו את הגישה בין המוח לגוף, אנחנו לא מרגישים כלום. כדי להרגיש כאב, כל דבר, כדי לחוות את המציאות, אתם חייבים שהשכל יהיה פעיל.
אז מציאות היא שכלית, והתבנית של השכל זהה לכולם. עכשיו, אנחנו כבר יודעים שבמקום שלנו בבריאה, התבנית של השכל היא למעשה התבנית שאנחנו קוראים לה עץ החיים. ור"ה אמר בספר הרביעי שיש 3 דרכים ללמוד את הארכטיפים של השכל הארכטיפי. הדרך הראשונה היא דרך האסטרולוגיה העתיקה, הדרך השנייה היא דרך הטרו, והדרך השלישית היא דרך עץ החיים. ודון ניסה ללמוד את השכל הארכטיפי דרך הטרו, והם לא כל כך הצליחו. אנחנו התחלנו ללמוד את הדבר הזה יחדיו, אם אתם זוכרים. למי שרוצה לדעת באיזה פרקים, אנחנו נחזור לזה באיזשהו שלב. הסיבה שאני לא חוזר לזה כי אני צריך לעשות חזרה, אני תמיד שוכח. אבל למדנו על זה בואו נראה, רגע, אני אגיד לכם, זה היה ממש מזמן. שאלה טובה. אני קצת מתקשה למצוא את זה, אבל זה היה ממש ממש מזמן. לפי דעתי, אולי אפילו בסביבות הפרקים 60-70. לא יודע, אני לא מצליח למצוא פה מתי למדנו את הדבר הזה. אני אצטרך באמת להיכנס לזה קצת לפני שאנחנו נחזור לדבר הזה, כי אני לא זוכר כלום. אני לא למדתי הנה, מצאתי. הבחירה החופשית ואבות הטיפוס, אבות הטיפוס מבוא. פרק 40 ופרק 41, וואו. לפני כ-50 פרקים, ויסודות אבות טיפוס התודעה בפרק 45. אז פרק 40, 41 ו-45. היה ממש מזמן. ובאיזשהו שלב נחזור לזה, אני כל הזמן אומר את זה ואף פעם לא עושה את זה. אבל נחזור לזה. אני בחרתי לא ללמוד את השכל הארכטיפי דרך החוק האחד. אני לא כך מבין את השכל הארכטיפי דרך חוק האחד, כי כמו שאמרתי, דון לא ידע מה לשאול. הם לא הבינו את זה, הם נתקעו שם, גם אומרים את זה בהקדמה. אז אני למדתי את השכל הארכטיפי בצורה אחרת, דרך עץ החיים, דרך תורת האקולט, ובאיזשהו מקום אין לאף אחד, אני לא מכיר אף אחד שיש לו באמת ידע כתוב על השכל הארכטיפי, בהתאם לדבר הזה שר"ה אומר. אז באיזשהו שלב הייתי צריך לפתח איזושהי פרספקטיבה משלי. זה דרך אגב אחד הדברים שאני מלמד במכללת אור האחד. את הפרספקטיבה שלי לגבי השכל הארכטיפי. פה דון שואל שאלה מאוד כללית. הוא אומר, זה כנראה אחד הפעמים הראשונות שהוא שואל את הדבר הזה, כי כנראה או שר"ה הזכיר את המושג הזה, או שהוא קרא עליו במקום אחר. אני לא יודע, זה יהיה מעניין לבדוק אם המושג הזה הוזכר לפני. אבל הוא אומר, האם אתה יכול להגיד לי איך השכל הארכטיפי מתפקד בלידע את האינטואיציה, הוא שואל משום מה, ואת השכל המודע של האישות שלנו. זו שאלה שממהות השאלה אתה רואה שיש שם איזושהי תובנה מה השכל הארכטיפי עושה, או שלא. אוקיי? אז אני רואה שפה שכחתי להזיז את הציטוט, קצת מעוך. בסדר. בוא נראה מה ר"ה עונה, אומר לו, I'm ר"ה. You must realize that we offered these concepts, כן, ר"ה הזכיר לו אמר לו על השכל הארכטיפי. I'm ר"ה, you must realize that we offered these concepts to you so that you may grow in your own knowledge of self through the consideration of them. We would prefer, especially for this latter query, to listen to the observation upon this subject which the student of these exercises may make, and then suggest further avenues of the refinement of these inquiries. We feel we might be more of aid in this way. בעצם ר"ה בא ואומר לו, אני לא אענה לך. למה? אנחנו הצענו את המושגים האלה, נתנו לך את המושגים האלה, כדי שקודם כל תגדל בידע הפנימי שלך, through the consideration of them, דרך זה שתשקול מה המושג הזה אומר. ואנחנו מעדיפים, ספציפית, השאלה האחרונה ששאלת,
להאזין למחשבות שלך ולמה שאתה מצליח לראות בנושא הזה, כתלמיד, אוקיי? תלמיד של התרגול הזה. ואז אנחנו נציע כל מיני דרכים וכל מיני avenues, כל מיני ערוצים. סליחה, אנחנו מעדיפים לחכות, לשמוע את המסקנות שלך לגבי הנושא הזה, שהתלמיד של הדבר הזה יעשה, ואז התלמיד צריך להציע מה שנקרא דרכי גישה אחרים כדי לחדד את השאלות. ואנחנו ככה נוכל להיות יותר, לעזור לך בצורה טובה יותר. בעצם רע בא ואומר לו, אתה עדיין לא מוכן, אתה עדיין לא חשבת על זה מספיק, השאלה שלך כללית מדי. אתה צריך לחדד אותה, אתה צריך לדייק אותה. ואנחנו יודעים שהשכל הארכטיפי הוא עניין לתלמיד המתקדם, רע אמר לנו את זה. It's the work of the adept. Okay? אז יש לנו פה, מה שנקרא, אמר לו, תחזור אליי שתדע מה לשאול. מונר, שמתי אותך במיוט, לא היית במיוט, אז זה קפץ ממני, בסדר? תשארו במיוט, הורדתי את הספוטלייט, בגלל שכשאני שם את עצמי בספוטלייט, אני זז הצידה. זו מכריח אותך, בגלל שמבחינתם כולם דוברי אנגלית, אז זזים לשמאל. ואז התמונה שלי היא עוגן, כי אני תמיד מסתכל לוודא מה אתם רואים. אז אני לא בספוטלייט, אז תישארו במיוט. אוקיי? תודה. אז דון שואל, you mentioned that an energizing spiral is emitted from the top of any pyramid and that you could benefit by placing... למדנו את זה, רגע. זה בקשר לפירמידה של הטעינה. בואו נסתכל איפה למדנו את הדבר הזה ולמה... רגע, מה שלא למדנו, סשן 66. כן, כתוב לי שלמדנו את זה. אז אני מדלג למעשה על 22 עד 29. אז השאלה הזאת קשורה לפירמידה של הטעינה, ולמי שרוצה לדעת באיזה פרק זה היה, 66.22, זה היה בפרק 21, למדנו את הדבר הזה. פרק 21, הפירמידה של הטעינה. סליחה, בפרק 20. חזרנו על זה קצת בפרק 20 ו-21. בפרק 20 למדנו על הפירמידה ששמים מתחת לראש כדי לטעון את עצמנו אנרגטית. מישהו שלא יודע על מה מדובר, תחזרו לפרק 20. וואו, התקדמנו ממש הרבה, אנחנו פרק 93. פסי. אז אנחנו עכשיו קופצים ל-66, 29. שואל דון. In a transition from third to fourth density, we have two other possibilities other than the type that we are experiencing now. We have the possibility of a totally positively polarized harvest and a possibility of a totally negative polarized harvest that I understand have occurred elsewhere in the universe many times. When there's a totally negative polarized harvest, when a whole planet, that is, has negatively polarized and makes the transition from third to fourth density, does the planet have the experience of the distortion of disease that this planet now experiences prior to that transition? אין לי מושג איך דון ידע לשאול את השאלה הזאת, אבל אני אסביר וננסה להבין ביחד. אז בעצם דון אומר דבר כזה, אנחנו נמצאים בפלנטה שאנחנו יודעים שאנחנו עוברים מהממד השלישי לממד הרביעי. ובמעבר הזה מהממד השלישי לממד הרביעי, אנחנו גם יודעים שבניגוד לנורמלי, בדרך כלל רוב הפלנטה כבר עברה איזושהי אינטגרציה הרמונית, וכל הפלנטה עוברת
לקוטביות החיובית ביחד. אנחנו יודעים שהפלנטה שלנו בקוטביות חיובית, אבל מעטים הם האנשים שבאמת יכולים לעבור לממד הרביעי בקוטביות חיובית. רוב האנשים יצטרכו לעבור גלגול נוסף בפלנטה אחרת שהיא עדיין בממד השלישי. אתם זוכרים את זה? דיברנו על זה הרבה. אז דון אומר, בעצם יש שתי אופציות נוספות למעבר מהממד השלישי לממד הרביעי, בניגוד למה שקורה אצלנו עכשיו, שזה משהו שיוצא דופן, שאין הרבה אנשים שיכולים לעבור. וזה שאו שכל הפלנטה עוברת, כבר עברה את הטרנזישן וכולם בהרמוניה בקוטביות חיובית, מה שנקרא totally positively polarized harvest, אסיף קציר לגמרי מקוטב חיובית, ואפשרות שכל הפלנטה כולה היא בקוטביות שלילית, וכולם עוברים, כל הפלנטה כולה עוברת לקוטביות שלילית בממד הרביעי. ואז הוא שואל דבר כזה, האם במצב כאשר, רגע, אני אקח צעד אחורה. דון גם מבין ויודע שאחת הסיבות שיש פה מחלה, שאנחנו חולים פה, דיברנו, אנחנו מדברים על לרפא, ריפוי. אחת הסיבות שיש פה מחלה זה כדי שאנשים יוכלו לכתב את עצמם יותר. זאת אומרת שאם כולם מקוטבים, אז כבר אין צורך במחלה. אנחנו יודעים שאם כולנו היו מקוטבים חיובית, אז לא היה צורך במחלה. כי ההרמוניה, זאת אומרת, הזרז כבר אין בו צורך. ופה דון שואל דבר כזה, בוא נניח אבל רגע שכל הפלנטה כולה עוברת לממד הרביעי השלילי. זאת אומרת שהפלנטה שלמה בקוטביות שלילית. האם לפלנטה כזאת תהיה מחלה, כמו שאנחנו חווים עכשיו, לפני המעבר לממד הרביעי, שיש הרבה יותר זרזים של מחלות גוף, מחלות נפש? בעצם השאלה של דון, האם המחלה היא על מנת שנוכל להבין שאנחנו צריכים להיות מקוטבים חיובית, או שהאם המחלה היא איזושהי סממן שאין הרמוניה? אתם מבינים את השאלה שהוא שואל? אני אחזור בצורה טיפה אחרת. אם המחלה היא זרז, כדי שתהיה קוטביות, האם מחלה באה רק כזרז, כדי שמישהו יעבור לקוטביות חיובית? זאת אומרת שאם כל הפלנטה בקוטביות שלילית, תהיה להם גם מחלות, כי הם לא מקוטבים חיובית? או שמה, לא יהיה להם מחלות. בואו נראה מה רע אומר. I am Ra, you are perceptive. The negative harvest is one of intense disharmony, and the planet will express this. מעניין. אז הוא אומר לו פה, הוא לא עונה לו בפירוש, הלוואי והוא הייתי מעדיף שהוא עונה לו בפירוש, כי אני רק מבין מהדברים שהוא אומר, למה הוא מתכוון. הוא אומר לו, קודם כל הוא מחמיא לו, הוא אומר לו שאתה perceptive, איך נתרגם perceptive בעברית? בטח איזה מישהו יוריד את עצמו ממיוט ויגיד לי צ'יק צ'יק צ'יק. חד הבחנה. חד הבחנה. תודה ענת, ידעתי שזה תהיה את. לא רציתי להגיד, כי אמרתי, בדיוק לא מאזינה. לא נשים אותך פוטין on the spot. אבל אתה חד הבחנה, אומר לו רע. תודה ענת. הוא אומר לו, אתה חד הבחנה. הקוטביות, האסיף השלילי הוא אסיף של דיסהרמוניה, של חוסר הרמוניה מאוד מאוד אינטנסיבי, והפלנטה תשקף את זה. מה שאני מבין מהתשובה הזאת, שיהיה הרבה מחלה. כי החוסר הרמוניה בפלנטה משתקף במחלה, כי מחלה זה חוסר הרמוניה פנימי. ככה אני מבין את זה. אולי אתם מבינים את זה בצורה אחרת. אומר לו, Don, the planet has a certain set of conditions prior to transition into fourth density, that is, in late third density, and then the conditions are different in early fourth density. Could you give me an example of a negatively polarized planet and the condition in late third density and early fourth density so that I can see how they change? שאלה מעניינת. הוא אומר לו, אני יודע שלפלנטה יש סט מסוים של מצבים, של תנאים, לפני המעבר לקוטביות הרביעית, לממד הרביעי. זאת אומרת שבסוף הממד השלישי,
התנאים על הפלנטה הם שונים מהתנאים על הפלנטה בתחילת הממד הרביעי. האם אתה יכול לתת לי דוגמה לפלנטה מקוטבת שלילית, לתאר לי את התנאים בסוף הממד השלישי, ואז לתאר לי את התנאים בתחילת הממד הרביעי, כדי שאני אראה איך התנאים השתנו? אומר לו רע. I'm Ra. The vibration from third to fourth density change on a negatively oriented planet precisely as they do upon a positively oriented planet. With fourth density negative comes many abilities and possibilities of which you are familiar. The fourth density is more dense, and it is far more difficult to hide the true vibration of the mind-body-spirit complex. This enables fourth density negatives as well as positives the change to form social memory complexes. The chance, to form social memory complexes. It enables negatively oriented entities the opportunity for a different set of parameters with which to show their power over others and to be of service to the self. The conditions are the same as far as the vibrations are concerned. הוא אומר לו, תשמע, המעבר, הוויברציות מהממד השלישי לממד הרביעי משתנים על פלנטה בה קוטביות שלילית בדיוק באותה צורה, precisely, בצורה מדויקת, בדיוק באותה צורה שבה הם השתנו בפלנטה מקוטבת חיובית. בפלנטה, בממד הרביעי בקוטביות שלילית, יש הרבה יכולות ואפשרויות שאתה מודע להן. הדבר הראשון, הוא נותן לו כמה דוגמאות, הוא אומר לו, הממד הרביעי הוא ממד יותר דחוס, האור יותר דחוס, כדחיסות עולה, ממד הדחיסות. מה זה ממד הרביעי? ממד של דחיסות ברמה הרביעית, הדחיסות עולה, ככל שהדחיסות עולה, יותר אור. מה זה אומר? זה אומר, הוא אומר לו, it is more difficult to hide the true vibrations of the mind-body-spirit complexes. יותר קשה להסתיר את הוויברציות האמיתיות של מקבצי השכל גוף רוח. במילים אחרות, כולם יודעים מה אתה חושב, דיברנו על זה במקומות אחרים, רע הזכיר את זה. הכל טלפתיה, יודעים מה אתה חושב, אין מסך שכחה. אז אנחנו מכירים את עצמנו הרבה יותר טוב, ורואים, יש לנו את היכולת להבין, לראות, בטח כולם רואים את האורה, כן, של כולם. זאת אומרת, אתה גם לא יכול לשקר. היכולת שלך לשקר ולהסתיר זה הרבה יותר קשה. זה מאפשר, זה שהכל חשוף, שאין סודות למעשה, זה מאפשר לממד רביעי בקוטביות שלילית, כמו לממד רביעי בקוטביות חיובית, ליצור מקבץ זיכרון חברתי, כי כולם מתחילים להכיר את החוויות של כולם, וזה מאפשר לישויות בקוטביות שלילית את ההזדמנות סוג שונה של חוויה, לפרמטרים שונים של חוויית חיים, כדי להראות את הכוח שלהם על אחרים. זאת אומרת, אם פה בממד הזה, כדי שמישהו יראה את הכוח בקוטביות שלילית, מישהו יראה את הכוח שלו על אחר, איך עושים את זה? על ידי שקרים, על ידי הסתרה, על ידי העמדת פנים. אומר רע, בממד הרביעי זה לא עובד ככה. יהיה הזדמנויות אחרות, כל מיני דרכים אחרות. מתאר לעצמי שזה ביכולת מיקוד, יכולת מדיטטיבית, כל מיני דברים כאלה, שיהיה הזדמנות לישויות מקוטבות שלילית להראות את הכוח שלהם על אחרים, והזדמנויות לישויות מקוטבות חיובית לשרת אחרים. ההזדמנויות, הסט הפרמטרים של ההזדמנויות האלה יהיה שונה. אבל מבחינת התנאים על פלנטה חיובית או שלילית, התנאים, הוויברציות הם אותו דבר. Okay. דון כיוון יותר לנושא של מחלה. אז בואו נראה, הוא מנסה לדייק את השאלה. הוא אומר, I was concerned about the amount of physical distortions, disease, and that sort of thing in third density negative just before harvest, and in fourth density negative just after harvest or in transition. What are the conditions of the physical problem, disease, etc., at late third density negative? אז הוא מעמיק את השאלה שהוא שאל קודם. הוא אומר, מה שעניין אותי זה להבין את כמות
של החריגות הגופניות, המחלה וכל הדברים, המחלות וכל הדברים האלה, בממד השלישי ממש לפני המעבר לרביעי, בקוטביות שלילית. ומה המצב של כל הדברים האלה, של החריגות הגופניות והמחלות, בממד הרביעי השלילי, אחרי שהסיף כבר הושלם? מה התנאים של הבעיות הפיזיות האלה? לפני המעבר ואחרי המעבר. שחשבנו שכבר רע הסביר וענה, זה התשובה הלא ברורה שהוא אמר קודם, שיש דיסהרמוניה, אז הפלנטה תשקף את זה. אבל מה זה אומר? דון גם רוצה לדעת. אז רע עונה. I'm רע. Each planetary experience is unique. The problems, shall we say, of bellicose actions are more likely to be of pressing concern to late third density negative entities than the Earth reaction to negatively... סליחה, אני אקרא את זה שוב. The problems, shall we say, of bellicose actions are more likely to be of pressing concern to late third density negative entities than the Earth's reactions to negativity of the planetary mind, for it is often by such warlike attitudes on a global scale that the necessary negative polarization is achieved. As fourth, אני אקרא הכל ואז אני אתרגם. As fourth density occurs, there's a new planet and a new physical vehicle systems gradually expressing itself, and the parameters of bellicose actions become those of thought rather than manifested weapons. גם עכשיו רע לא מדבר על מחלה, הוא עונה לו בצורה טיפה שונה, הוא אומר, כל פלנטה, כל חוויה על כל פלנטה היא ייחודית. הבעיות, אם נגיד את זה ככה, שיהיו יותר חשובות וצריך להתייחס אליהן בפלנטה שהיא בקוטביות שלילית, ממש לפני המעבר לרביעי, הם אלימות. הם פעולות של אגרסיביות, של אלימות, של מלחמה. הרבה יותר מאשר איך כדור הארץ מגיב לשליליות, לוויברציה השלילית. כי אם הפלנטה עצמה מקוטבת שלילית, והשכל של האנשים גם מקוטב שלילית, אז יש שם, זה בסדר. אבל הבעייתיות היא יותר בגישה המלחמתית. bellicose action, bellicose זה פעולות אלימות, פעולות אגרסיביות, פעולות לוחמניות. Okay? Are more likely to be a pressing concern to late third density negative entities than the Earth's reaction to negativity of the planet mind. For it is often by... כן. בגלל שהוא אומר לו, כי לרוב הצורה שבה מגיעים באמת לקוטביות שלילית כל כך אינטנסיבית, זה על ידי מלחמה. כן? שזה מדהים שהפלנטה הזאת, אנחנו יודעים שהיא בקוטביות חיובית עם כל המלחמות שיש, כן? אבל הנה, רע אומר לנו את זה. ואז הוא אומר דבר כזה, כאשר הפלנטה כבר עוברת לממד הרביעי, יש פלנטה חדשה. ויש גוף חדש, יש כלי חדש לבן אדם. גם לפלנטה חדשה, גם הכלי הגוף של הבן אדם הוא אחר, רק כבר אמר לנו שהכלי בממד הרביעי לאט לאט הופך להיות כלי אחר לחלוטין, שזה כלי שהוא הרבה פחות כימיקלי. כלי הרבה יותר קל, פחות כבד. Okay? זאת אומרת, אנחנו מקבלים, זאת אומרת, אם אתם תוכלו להקפיא את עצמכם ל1000 שנה, אתם תתעוררו, אתם תראו שכולם יהיה להם גוף אחר לגמרי. עדיין בייפדל, 2 רגליים, אבל גוף אחר. אנחנו לא יודעים בדיוק איך זה נראה. כן? אבל הוא אומר, כאשר אנחנו עוברים בקוטביות שלילית, פלנטה עוברת, שזה לא רק פלנטה שלנו, עוברת לקוטביות שלילית, יש פלנטה חדשה, יש גוף חדש, שלאט לאט מביע את עצמו. והפרמטרים של הפעילויות האלימות, הפעילויות הלוחמניות, הופכות להיות פעילויות מחשבה, במקום פעילויות שקשורות בנשקים, בכלי נשק. זאת אומרת, בממד השלישי, כיוון שזה ממד החומר, וכיוון שהשכל לא מספיק מפותח, אז איך נלחמים? עם כלי נשק.
ובממד הרביעי, כיוון שאנחנו כבר במקום שהכל בטלפתיה ובמדיטציה והכל נעשה ברמה המנטלית, אז הלחימה נעשית יותר ברמת המחשבה. זה גם הגיוני, תשוו את זה באמת למרכזי האנרגיה שלכם. אנחנו יודעים ששלושת מרכזי האנרגיה התחתונים הם מרכזי האנרגיה שקשורים בדברים הפיזיים. מרכז האנרגיה האדום, בהישרדות הפיזית, מרכז האנרגיה הכתום, בחומר וביחס שלנו לעצמנו, מרכז האנרגיה הצהוב, ביחס שלנו לסביבה, הכל חומרי. ברגע שהגענו למרכז האנרגיה הירוק, זה כבר מרכז האנרגיה מטאפיזי, של פעילות מטאפיזית. אז גם הגיוני שכשנגיע לממד הרביעי, הפעילות הופכת להיות מטאפיזית. אוקיי? דון מתעקש על העניין של המחלה. Well then, is physical disease and illness as we know it on this planet rather widespread on a third density negative planet just before harvest into fourth density negative? האם בפלנטה המקוטבת שלילית, בדיוק לפני האסיף, בדיוק לפני שהיא עוברת לממד הרביעי, שלילי, האם יש שם מחלה ובעיות פיזיות כמו שאנחנו חווים פה על פני כדור הארץ? אומר לו I'm רע. Physical complex distortions of which you speak are likely to be less found as fourth density negative begins to be a probable choice of harvest due to the extreme interest in the self which characterizes the harvestable third density negative entity. מראה לכם שטעיתי בהנחה שעשיתי קודם. Much more care is taken of the physical body as well as much more discipline being offered to the self mentally. This is an orientation of great self-interest and self-discipline. There are still instances of the types of disease which are associated with a mind complex distortion of negative emotions, such as anger. However, in a harvestable entity, these emotional distortions are much more likely to be used as catalyst in an expressive and destructive sense as regards the object of anger. הוא אומר לו דבר כזה, תראה, אני קודם הסקתי, כי הוא ענה לו, התשובה הייתה, הפלנטה תשקף את חוסר ההרמוניה. יהיה הרבה חוסר הרמוניה, הפלנטה תשקף את זה, אבל כנראה מה שהוא התכוון זה המלחמות. אני הסקתי שהוא מתכוון שתהיה גם הרבה מחלה. אבל לא, זה באמת הפתיע קצת. הוא אומר דבר כזה, הבעיות של הגוף שאתה מדבר עליהן, הם הרבה פחות סביר שימצאו, כאשר סביר להניח שהפלנטה הולכת לעבור לממד רביעי שלילי. למה? Due to the extreme interest in the self which characterizes the harvestable third density negative entity. בגלל, תחשבו על זה רגע. אם פלנטה עומדת לעבור לממד רביעי שלילי, זאת אומרת שלקראת סוף הממד השלישי, רוב הישויות על הפלנטה, אם לא כולם, מקוטבות שלילית בצורה מטורפת. צריך כדי לעבור לממד רביעי, אתה צריך להיות מקוטב שלילית ברמה שאתה משרת את עצמך לפחות 95% מהזמן. זה קוטביות שלילית, זה אנוכיות מטורפת. הוא אומר, בן אדם שהוא כל כך אנוכי, הוא מתעניין במה? מתעניין בעצמו, הוא דואג לעצמו, הוא מטפל בגוף שלו. הוא אומר, much more care is taken of the physical body. אנשים שדואגים לעצמם, מתי אנחנו לא דואגים לעצמנו? כשאנחנו משרתים אחרים. תראו את קרלה, לא אכפת לה על עצמה, היא הולכת ועושה את התקשור. אבל פה רע אומר לו, תחשוב על זה, אתה מגיע לסוף הממד השלישי בקוטביות שלילית, אתה תטפל בגוף שלך הרבה יותר. ויהיה הרבה יותר משמעת שאתה תציע לעצמך ברמה המנטלית. אתה תשלוט בעצמך הרבה יותר. אנחנו גם דיברנו על זה, אתם זוכרים שדיברנו על זה, שבן אדם שמקוטב שלילית, דיברנו על זה בשיעור שעבר, אני חושב, שזה היה במפגש הקודם, שדיברנו על זה שבן אדם בקוטביות שלילית, אם מישהו מהאוריין בא אליו, הוא יכול לעשות איתו מה שנקרא קרב שליטה, והוא יכול להשתלט עליו. בגלל שהמקוטב שלילית ברמה הזאת, הוא שולט בשכל שלו ברמה מטורפת. ויותר מזה, גם דיברנו על זה שבן אדם בקוטביות שלילית, מה הוא עושה עם הכעס? דיברנו על זה בהקשר של סרטן. שבן אדם שלא מטפל בכעס שלו,
אז הכעס גורם סרטן. ואם הבן אדם מקוטב חיובית, אז מה הוא יעשה עם הכעס? הוא יבין את הכעס, הוא ייצור איזושהי הרמוניה ויהפוך את הכעס למה שהוא אוהב. יבין את הכעס וישחרר אותו. אבל זה שמקוטב שלילית, לא. מה הוא יעשה עם הכעס, אם הוא לא רוצה שהוא יהפוך לסרטן? הוא יבין את הכעס והוא ילמד לשלוט בו, על מנת להשתמש בו כדי לשלוט באחרים. אוקיי? ורע מזכיר את זה שוב פה, הוא בעצם אומר דבר כזה. בקונפיגורציה כזאת שלפני סוף הממד השלישי בקוטביות שלילית, יש פה אוריינטציה של מה שנקרא אנוכיות, great self-interest ומשמעת עצמית מאוד מאוד גבוהה. יש מקרים בהם תהיה מחלה שקשורה בשכל, בגלל רגשות שליליים כמו כעס. אבל, הוא אומר לו, בישות שהיא כבר harvestable, זאת אומרת שהיא יכולה כבר לעבור לממד הרביעי, שהיא ברמה שיכולה לעבוד לממד הרביעי, סביר להניח שהחריגות האמוציונליות האלה, הוא כבר ידע להשתמש בהם בתור זרז כדי לשלוט באחרים, כדי להביע את זה בצורה הרסנית לגבי אחרים, מאשר להרגיש כעס. זאת אומרת, הוא ידע כבר לשלוט בכעס, והכעס כבר יהיה איזשהו משהו שהוא זרז ולא מחלה. Okay. אומר דון. כן, זעם הופך לאהבה או לשררה. נכון. אומר דון, I'm trying to understand the way that disease and bodily distortions are generated with respect to polarities, both positive and negative. It seems that they are generated in some way to create the split or polarization, that they have a function in creating the original polarization that occurs in third density. Is this correct? דון ממשיך ומתעקש על הנושא הזה של מחלה. הוא אומר, אני מנסה להבין איך את הדרך שבה מחלה ובעיות גופניות מיוצרות ביחס לקוטביות, קוטביות שלילית או קוטביות חיובית. נראה לי, אם אני מבין נכון, שהמחלות מיוצרות באיזושהי דרך כדי ליצור את הפילוג הזה או את הקוטביות הזאת, שיש למחלות איזושהי פונקציה ביצירה של הקוטביות עצמה, שקורית בממד השלישי. הרי בממד השלישי אנחנו מתפצלים, או לקוטביות חיובית, קוטביות שלילית. ודון אומר, האם יש למחלות איזשהו תפקיד בפיצול הזה? אומר לו רע, I'm רע, this is not precisely correct. זה לא נכון בצורה מדויקת. Distortions of the bodily or mental complex are those distortions found in beings which have need of experiences which aid in polarization. These polarizations may be those of entities which have already chosen the path or polarization to be followed. אני אתרגם ואז אני אמשיך. הוא אומר, חריגות של הגוף או של השכל, בעיות, מחלות פיזיות או מחלות שכליות, מחלות נפש, הן חריגות שנמצאות אצל אנשים שזקוקים לחוויה הזאת כדי לעזור להם להתכתב עוד יותר, והקוטביות הזאת של הישויות האלה כבר קיימת, הם כבר בחרו להיות מקוטבים חיובית או שלילית, הם כבר בחרו את הדרך. המחלה באה לעזור להם להיות מקוטבים עוד יותר בדרך שהם כבר בחרו. המחלה לא באה לעזור להם לבחור. אוקיי? It is more likely, אומר רע, for positively oriented individual to be experiencing distortions within the physical complex due to the lack of consuming interest in the self and the emphasis on service to others. Moreover, in an unpolarized entity, catalyst of the physical distortion nature will be generated at random. The hopeful result is, as you say, the original choice of polarity. Oftentimes, this choice is not made, but the catalyst continues to be generated. In the negatively oriented individual, the physical body is likely to be more carefully tended and the mind disciplined against physical distortion. הוא אומר, הרבה יותר הגיוני, כמו שאמרנו, הבעיה, המחלה, לא יוצרת מצב
שאתה תלך לקוטביות הזאת או לקוטביות הזאת. המחלה באה כדי לעזור להגביר את הקוטביות שכבר בחרת. הוא אומר, זה יותר סביר שישויות בקוטביות חיובית יסבלו בעיות בגוף. למה? בגלל שיש להם פחות עניין, הם משקיעים פחות מאמץ בלטפל בעצמם, כי הם יותר שמים דגש על לעזור לאחרים. זה לוקח זמן לטפל בעצמך. יש אנשים שאובססיביים עם הגוף שלהם. אני לא אומר שכל מי שאובססיבי עם הגוף שלו הוא מקוטב שלילית, אבל אם אתה מקוטב שלילית, סביר להניח שאתה תהיה אובססיבי עם עצמך בצורה כזו או אחרת. מכיר הרבה אנשים שאני חושב שהם בקוטביות חיובית, אבל דואגים לגוף שלהם כי הם רוצים שהם יוכלו באמת לשרת. אבל אנחנו רואים את זה, הרבה אנשים שכאילו, זה מה שנקרא טובים סובלים יותר, מה שנקרא. יותר מזה אומר לא רע. בישות הלא מקוטבת, זאת אומרת, ישות שלא בחרה קוטביות עדיין, המחלה, הזרז הזה של מחלה, יקרה באופן רנדומלי. למה? המטרה, התקווה היא, הקוטביות זאת אומרת, הישות הזאת כבר בחרה קוטביות. כבר יודעת מה היא רוצה. אבל, רגע, random, the awful result, as you said, the original choice of polarity. כן, הוא אומר, המחלה בישויות שלא בחרו קוטביות תהיה באופן רנדומלי. המטרה בדבר הזה זה באמת איזושהי בחירה מקורית בקוטביות כזו או אחרת. אבל הוא אומר, בהרבה מקרים הבחירה הזאת לא נעשית, והזרז ממשיך להיווצר. זאת אומרת, המחלה אמורה לעזור לך לבחור. אז בעצם פה זה קצת מוזר, כי פה הוא דווקא כן אומר שהמחלה יכולה להיות כזרז. הוא מדגיש שזה לא בהכרח עובד. כן? זה כזה רנדומלי. ובישות שמקוטבת שלילית, הוא אומר, הגוף הפיזי, יש יותר סבירות שהוא יהיה מטופל באופן הרבה יותר גדול, בצורה יותר טובה, והשכל יהיה ממש ממש תחת משמעת, הבן אדם יהיה במשמעת שכלית, שתגן עליו מחריגות גופניות כאלה ואחרות. הייתי בטוח שאנחנו נגיע פה לעניין, היה איזה קטע שדיבר על כל מיני נשקים מוזרים שיש על פלנטות, והייתי בטוח שזה בסשן הזה, אבל זה לא. אז אני אומר את זה כדי שתסוקרנו, אבל אנחנו נגיע לזה באיזשהו שלב. אומר לו פה דון, תראו איך מלכלך על הפלנטה. This planet to me seems to be what I call a cesspool of distortion. This includes all diseases and malfunctions of the physical body in general. It would seem to me that, on the average, this planet would be very, very high on the list if we just took the overall amount of these problems. Is my feeling correct in this assumption? הוא אומר פה דבר כזה, הוא אומר, תשמע, אני מסתכל על הפלנטה הזאת, מבחינתי, מנקודת מבטי, אומר לו דון, הפלנטה הזאת היא ביוב, סספול זה מאגר תת-קרקעי של צואה וביוב ודברים לא טובים, כן? שמשתמשים בסספול. סספול, המילה סספול באנגלית, בפועל זה איזשהו מחל תת-קרקעי לאחסון זמני של ביוב, של פסולת נוזלית וביוב. בור שופכין. בור שופכין, תודה רבה. אז אומר לו דון, הפלנטה הזאת מבחינתי נראית לי בור שופכין של חריגות גופניות, זה כולל את כל המחלות וכל הבעיות והתקלות של הגוף הפיזי. כולם פה חולים, נכים, ונראה לי, הוא אומר,
שברמת הממוצע, הפלנטה הזאת היא הרבה הרבה יותר גבוה מהממוצע. אם אנחנו נעשה רשימה של כל הפלנטות וכל פלנטה, איפה היא נמצאת, מבחינת המקום שלה בממוצע של איזה, כמה חרה יש על הפלנטה מבחינת המחלות, אנחנו נהיה מאוד מאוד גבוהים כשמדובר בכמות של כל הבעיות האלה. האם התחושה שלי היא נכונה? אומר לו I'm רע, we will review previous material. אומר, אנחנו נעבור על חומר קודם, כי כנראה הוא בעצם אומר, דיברנו על זה כבר. Catalyst is offered to the entity. It is not used by the mind complex. If it is not used by the mind complex, it will then filter through the body complex and manifest as some form of physical distortion. The more efficient the use of catalyst, the less physical distortion to be found. אז אני אתרגם ואז אני אמשיך. הוא אומר ככה, זרז מוצע לישות. הישות מקבלת את הזרז בתור איזשהו משהו שעוזר לה. אם היא לא משתמשת בו, אם השכל שלה לא משתמשת בו ברמה השכלית, אז, זאת אומרת, הזרז מוצע ברמה השכלית קודם כל. אם הוא לא משתמש, אם הבן אדם לא משתמש בזרז ברמה השכלית, אז הוא עובר את הפילטור ומגיע לגוף, והופך לאיזושהי סוג של מחלה. ככל שאנחנו משתמשים בזרז המנטלי בצורה יותר טובה, בצורה יותר אפקטיבית, אז פחות, אתם תראו פחות מחלות. Okay? רוב האנשים לא שמים לב לסימנים ולזרזים המנטליים שהם מקבלים. זאת אומרת, המחלה מגיעה אחר כך. הוא אומר, there are, in the case of those you call wanderers, not only a congenital difficulty in dealing with the third density vibratory patterns, but also a recollection, however dim, that these distortions are not necessary or usual in the home vibration. נתרגם ואז אני אמשיך, הוא אומר, יש אצל אנשים, במיוחד אצל אלה שאתם קוראים להם נוודים, לא רק שיש אצלהם קושי מולד בהתמודדות הזאת עם הבעיות של הממד השלישי, עם המחלות וכל הדברים האלה, אלא הנוודים מגיעים לפה עם איזשהו זיכרון, כמה שהוא מעומעם, איזשהו זיכרון שהחריגות האלה הן לא באמת רצויות ונחוצות, ולא נורמליות, בוויברציה הביתית שלהם, מה שנקרא. ואז הוא בעצם בא ואומר, זה הסיבה שאתה רואה את הפלנטה הזו בתור בור שופכין, כי מבחינתך זה כאילו, זה שונה. הוא אומר דבר כזה, we overgeneralize as always, for there are many cases of pre-incarnative decisions. טוביה לא, מספיק. There are many cases of pre-incarnative decisions which result in physical or mental limitations and distortions. But we feel that you are addressing the question of widespread distortions towards misery of one form or another. Indeed, on some third density planetary spheres, catalyst has been used more efficiently. In the case of your planetary sphere, there is much inefficient use of catalyst and therefore much physical distortion. We have energy available for one more query at this time. שנייה, נפתח את הדלת. הוא אומר ככה, אנחנו בעצם באיזשהו מקום עושים פה הכללה. אנחנו תמיד עושים הכללות. במה שאמרנו לך קודם, מה אמרנו לך קודם? שהנווד בדרך כלל רואה את הדברים בצורה, כי הוא זוכר שכל המחלות האלה לא באמת רצויות. הוא אומר, זה הכללה. ואנחנו נעשה עוד הכללה בעצם, הוא אומר. אני חושב שההכללה מתייחסת למה שהוא הולך להגיד ולא למה שהוא אמר, כמו שפירשתי כרגע. הוא אומר, אנחנו הולכים לעשות הכללה. ההכללה היא כזו, יש הרבה החלטות שבאות לפני הגלגול, תכנות לפני הגלגול, שגורמות לאיזושהי בעיה פיזית או מנטלית, איזושהי חריגה פיזית או מנטלית. אבל אנחנו מרגישים שאתה מתייחס, השאלה שלך מתייחסת widespread, לשכיחות,
לשכיחות של החריגות על הפלנטה, של הסבל, בצורה כזו או אחרת. יש שכיחות על הפלנטה. ובאמת, זה נכון שבפלנטות מסוימות בממד השלישי, משתמשים בזרז בצורה יותר אפקטיבית, בזרז המנטלי, ואז הוא אף פעם לא מגיע לגוף, ואין כל כך הרבה מחלות. ובפלנטה שלך, זה נכון שיש הרבה שימוש לא יעיל בזרז המנטלי, ולכן יש הרבה חריגה גופנית על הפלנטה שלכם. במילים אחרות, רע מאשר לו שבאמת בפלנטה שלנו הדבר הזה הוא קיצוני בצורה יחסית. אז הוא אומר, יש לנו אנרגיה לשאלה אחת נוספת, ודון שואל, היה 35 שאלות בסשן הזה, זה המון. Then I will ask if there's anything that we can do to make the instrument more comfortable and improve the contact. שאלה שהוא תמיד שואל, האם מה שאנחנו יכולים לעשות כדי לשפר את התקשור, או לעזור לקרלה שיהיה לה יותר נוח. ורע אומר, I am Ra, continue as always in love. All is well, you are conscientious. I am Ra, I leave you in the love and in the light of the one infinite creator. Go forth, rejoicing in the power and the peace of the one infinite creator, Adonai. תמשיכו כתמיד באהבה. הכל בסדר. אתם מודעים. אני רע, אני עוזב אתכם באהבה ובאור של היוצר האחד האינסופי. לכו קדימה, תשמחו בכוח ובשלום של היוצר האחד האינסופי, אדוני. אם יש שאלות, הערות, אנחנו נעשה אותן, ואם לא, אנחנו נסיים להם. והנה אתם, חמודים. עלתה לי שאלה על לגבי אוריין, תרענן את זכרוני, באיזה מימד הם? כי אני זוכרת שבמימד מסוים, השלילי והחיובי מתאחדים לחיובי. כן, שלום רינת. אוריין זה אוריין בלט, זה קבוצה של כוכבים, שחלקם בממד הרביעי וחלקם בממד החמישי, אם זיכרוני אינו מטעני, לבטח גם רביעי וגם חמישי. אני לא חושב שיש יותר מדי שישי שמה, אבל אני לא זוכר אם הרוב זה, אני חושב שהרוב זה רביעי ויש גם חמישי, אם אני זוכר נכון. הם בעצם דוגמה, sorry, just one more sentence, הם בעצם דוגמה לאיך נראה מקבץ חברתי שלילי. כן. כי כשתיארת את זה אמרתי, רגע, איך זה עובד? אם כולם אגואיסטים, אז הם אגואיסטים אחד לשני, איך זה עובד? לא, הם מתאחדים איכשהו, ומנסים לפגוע או לשעבד מקבצים או ישויות אחרים שהם בחיובי או שלילי. ככה זה עובד? לא בדיוק. כן, גם, אבל לא רק. גם בתוך עצמם יש שעבוד. אבל השעבוד נעשה על ידי העניין של כוח, זה עניין של כוח, כוח מנטלי, כוח שעבודי. יש ישויות חזקות יותר, יש ישויות חזקות פחות. משל למה הדבר דומה, הדוגמה הכי קרובה שאני יכול לתת, זה כל ארגון פירמידה, אוקיי? היום יש הרבה קורפרט באמריקה, קורפרט אמריקה, שהם הרבה יותר, אני יודע, איך זה נקרא, דמוקרטיים, ויש לאנשים יכולות החלטה, אבל בקורפרט אמריקה המקורי, הבוס שלך אומר לך משהו, אתה חייב לעשות אותו. והבוס שלו אומר לו משהו, הוא חייב לעשות אותו. זה שלמטה אוכל הכי הרבה חרה, זה שלמעלה מקבל הכי הרבה כסף, כן? זאת אומרת, מכל מי שמתחתיך חוטף את הזבל שלך, ואתה מה שנקרא מנשק את התחת למי שנמצא למעלה. זה בצבא, זה עובד ככה. זאת אומרת, כל ארגון שהוא מבנה פירמידה. אז אותו דבר פה. באיזשהו שלב המלחמות מפסיקות, בקוטביות שלילית, ודברים מתאזנים, נוצר איזשהו פירמידה. מי שלמעלה, כולם, מה שנקרא, משלמים לו, מזינים אותו. איפה ראינו את זה? ראינו את זה באנגליה. המלך מקבל מיסים מכולם. הלורדים נותנים מיסים למלך, אבל מקבלים מכל מי שמתחתיהם. ואלה שמתחתיהם, זאת אומרת, יש ממש פירמידה מסוימת. וההנחה שלי, ההבנה שלי, ממה שאני מבין איך שזה עובד, זה עובד ככה. אבל בארגון הזה,
זאת אומרת, גם בארגון הזה יש קוטביות שלילית וכל אחד לעצמו, אבל יש איזשהו מארג חברתי משעבד, וככל שאתה יותר למטה, אתה יותר משועבד. וככל שאתה יותר למעלה, אתה יותר משעבד, וגם כמקבץ זיכרון חברתי, משעבדים פלנטות אחרות וכן הלאה וכן הלאה. ככה אני מבין את זה. כן, make sense, גם פנימי וגם חיצוני. כי פשוט חשבתי במקום מסוים שאם הכוחות השליליים כל כך חזקים, אז בעצם הם יהרסו את עצמם. איך הם לא הורסים את עצמם? זה התהייה שלי, אבל היא אבסטרקטית. כן, אני חושב שהם מגיעים לאיזשהו אקוויליבריום. אתה מגיע לאיזשהו מקום שאתה, אוקיי, ככה זה עובד, ונראה לי. לא הייתי רוצה להכיר את זה ממקום יותר קרוב. אבל אתה יודע, אנחנו רואים את זה בסרטים דיסטופיים, על מציאות כזאת שכולם משועבדים וכן הלאה וכן הלאה, רואים את זה, את הדברים האלה. היה עוד מישהו שרצה לומר משהו? כן, נילי, היי. רק רציתי להגיד שקראתי בשבוע שעבר באחד הפרקים, זה לשאלתה של רינת, שגם בתוך המבנים האלה של הישויות שמקוטבות שלילית, גם שם יכולים להיות מאבקי כוחות, ומפעם לפעם יחסי הכוחות משתנים. מה שקראתי היה ספציפית לגבי מה קורה עם ישות כזאת שמקוטבת שלילית, והיא חלק מקומפלקס, מצליחה לגייס פנימה עוד ישות, אז הכוח שלה היחסי עולה. ואז מתחיל שם איזשהו מאבק, ועוד שהישויות האחרות מכירות בכוחה הרב, או שיש מאבק ומישהו מנצח, עולה למעלה. כן, תודה שהזכרת, אני נזכר באמת שאת מדברת על זה, באמת נזכר בפרק הזה, וזה ממש מזכיר לי איך זה עובד בקורפרט. אתה יכול להיות מה שנקרא פיון קטן, אבל פתאום הבאת איזה סייל, חבל על הזמן, איזה סייל דפקת, הבאת איזה לקוח, פתאום אתה מקבל פרומושן, פתאום מותר לך להשתמש בשירותים של האקזקיוטיב, וכל מי שהיה ברמה שלך, או אפילו מעליך, פתאום אתה מעליו, מה שנקרא, קפצת כמה רמות. וזה ככה, ככל שהכוח שלך עולה, אתה מקבל יותר כבוד, ויותר יותר מלקקים לך. כלומר, מה שנילי אומרת זה שיש מוביליטי, זה לא סט. כן. להפך, אני חושב שכל הזמן, כולם מנסים כל הזמן לצבור עוד כוח, להגביר את הקוטביות. They all want to be the top dog. בדיוק, בדיוק. ומחפשים הזדמנויות, קלק. רק הזדמנות לזרוק מישהו תחת האוטובוס, או... אתה צריך כל הזמן, מה שנקרא עיניים בגב. סביבה כזאת של כל הזמן מאבקי כוח. לא נעים. יש אנשים שאוהבים את זה, אני יודע. חיים על זה, כי זה נותן לך משהו, אתה אוהב את הפייט, אתה אוהב את ה... לא יודע, אני לא כזה, אבל יש אנשים שאוהבים את זה. שאלות נוספות? הערות? לא. בסדר. אז אני רוצה להגיד לכם תודה שהייתם איתי הערב, השעה 10, זה בדיוק הזמן שאנחנו מפסיקים. תודה רבה על היותכם. ואנחנו נתראה שוב בשבוע הבא, אנחנו מתקרבים בצעדי ענק לפרק 100, אני בקשר עם כמה אנשים לגבי פוטנציאל לעשות זה באיזשהו מקום נחמד, אולי ננסה לעשות באמת משהו פיזי, אז יהיה נחמד. לילה טוב, להתראות לכולם. תודה רבה, לילה טוב, ערב. לילה טוב.